נעסוק בשעה הקרובה בנושא של ההיטהרות במי החטאת הלכה למעשה, כלומר לא נעסוק עכשיו באיזה בירור של איזה סוגיה, ליבון ממקורותיה, אלא יותר סקירה של הפרטים, איך זה בפועל. הם נגיעות פה ושם במקורות, אבל בעיקר פירוט איך הדברים מתבצעים הלכה למעשה. לגבי עצם המצווה להיטהר, הרמב"ם פוסק שבסוף הלכות טומאת אוכלין, שבעצם, תודה רבה. אושר, רמב"ם ספר טהרה? אפשר רמב"ם ספר טהרה? נשמעו טהרה. שהמצווה להיטהר, בעצם מותר לאדם להישאר טמא. אדם שנטמא לאמת יכול להישאר ככה. בימים כתיקונם, דיינו כאשר בית המקדש קיים, תודה רבה, אז התורה ציוותה לעלות לרגל 3 פעמים בשנה, ואז חייב אדם לתאר את עצמו ברגל. אבל בשגרת החיים מותר לאדם להישאר טמא. יש אמנם מחלוקת על זה בגמרא, האם טבילה בזמנה מצווה בכלל הטומאות, האם הזעה בזמנה מצווה, גמרא ביום דף ח', הפסיקה המקובלת, לפחות ככה גם נראה, יש לנו כמינה גם בזמן הזה, בכל מיני עניינים, בהלכות יום כיפור, האם טבילה בזמנה מצווה, אם הטבילה בזמנה מצווה, אז זה דוחה גם את איסור הרחיצה ביום כיפורים, והפסיקה למעשה שלא, טבילה בזמנה אינה מצווה, מותר לאדם להישאר טמא, כלומר, זה מגביל אותו בגישה אל הכל יושבי המקדש, להיכנס למקדש, לאכול קודשים, או להפריש חלה. להפריש חלה צריך שמישהו בבית יהיה טהור בשביל לעשות את זה. אבל באופן כללי צריך לדעת שאנחנו מדברים על חיי טהרה, התורה לא מצפה, לפחות לא כחיוב, שאדם יהיה טהור כל הזמנו או רוב הזמנו. ויש כמה אפילו מצוות שמתאמות, אם זה מצוות בענייני הבית, מצוות קבורה. הטומאה זה בעיקרה איננה עבירה, אלא זה מצב שבו אדם נאסר בקודש, והרמב"ם כותב במורה נבוכים בהרחבה, חלק ג' פרק מ"ז, שמטרת הטומאות והטהרות שהאדם יהיה מוגבל בגישה אל הקודש כדי לשמר את היחס אל הקודש והמקדש, כאל דברים נשגבים, מרוחקים, שאתה לא יכול ככה כל פעם שאתה רוצה ללכת לאכול קורבנות. הרמב"ם מתאר שם בפירוט שכמעט לא, שקשה מאוד להיות טהור. ובעצם התורה ככה בונה את סדר הדברים, שאדם יהיה טהור רק בחלק קטן מזמנו ובמאמץ לא מבוטל. כאשר אדם נטמא למת, מתי הוא צריך להזות? סדר הדברים, שתי הזעות וטבילה, ההזעה ביום השלישי וביום השביעי, מאז שהוא נטמא, הצורת הספירה של היום השלישי והשביעי, כולל יום ההיטמאות. זאת אומרת, אם הוא נטמא היום, יום חמישי, אז היום השלישי זה שבת, טוב, שבת יש בעיה, אז לא מזים, מזים ביום ראשון, ואז מדרבנן אין מזים בשבת, ואז זה שהזעת השביעי תידחה ליום חמישי במקום ליום רביעי. לכתחילה, עכשיו, אם אדם נטמא מספר ימים, סופרים כל פעם מהיום האחרון. כן, אם אדם נטמא יום ועוד יום, אז מתחילים מחדש את הספירה, והיום השלישי מיום ההיטמאות האחרונה, אז לכן יוצא שטממת, גם באותם 7 ימים שהוא מחכה להיטהר, הוא צריך להיזהר מלהיטמע טומאה חדשה נוספת, כי אז הוא יאריך את יומו. זה אגב אחת הסיבות שכהנים, למרות שהם, גם אם כהן כבר נטמא למת, נניח שהוא נטמא לקרובו, שהתורה ציוותה עליו להיטמא לקרובו, עדיין הוא אסור בטומאת מת חדשה. אחת הסיבות, מה מוסיפה לו אותה טומאת מת חדשה? הוא כבר טמא ממילא,
נגיד כהן בזמן הזה, נטמא למת. נגיד שהוא נטמא למת כי אביו הלך לעולמו, והתורה ציוותה על הכהנים להיטמא לקרוביהם. האם עכשיו, מעכשיו מותר לו להיטמא למתים? התשובה, אסור. מדוע? אחת הסיבות מפני שכעת התומעה הזו חלה במובן זה שהיא מעריכה את ימי ההתארות. זאת אומרת, נניח עכשיו, אם אדם נטמא לפני 20 שנה, עכשיו אם יהיה פרה אדומה היום, הוא יכול לעזות כבר היום. אבל אם הוא יטמא היום, הוא יוכל לעזות רק בעוד יומיים. הנפקמינה הזו... מה? נכון. ואז זה כבר דיון אחר של האם יש טומאה בחיבורין. לא אכנס לזה, זה עוד שיקול שבו יש עדיין איזה נפקמינה בטומאה. לגבי כלים שהוא נוגע במשעת ההתאמות, אבל זה כבר נכנס לפרטים. בכל אופן יצא שבעצם, צריך להבין שבעצם בהלכה יש משקל, יש אמנם סברה של הרעבד, שאומר שמכיוון שהכהנים מתמאים מתים, אלה, לפחות אלה מהם שהם מתמאים מתים, אז הם מותרים לפחות מדאורייתא, לפחות לא לוקים על התאמות חדשה, זו סברה ידועה של הרעבד, הדעה מקובלת לא כך, אז בעצם יוצא, שההלכה כל הזמן מתחשבת באפשרות שנעשה היום פרה אדומה. כן? הנפקמינה, למה הכהנים אסור להיטמא? כי היום יש לנו אופציה לעשות פרה אדומה, ואז ההיטמאות החדשה שלהם מעריכה את זמן ההתארות. לכתחילה הזמן הזה, העניין של שלישי ושביעי, לא פחות ולא יותר. כלומר, זאת אומרת, היום השלישי, הכוונה, השלישי מאז ההתאמות ועלה, גם אחרי שנים אפשר, אבל היום השביעי צריך להיות 4 ימים אחר כך, לא פחות ולא יותר. לגבי לא פחות זה מוסכם, לגבי לא יותר, האם אפשר לעזות נניח ביום ראשון, ובשבוע הבא שוב, יום ראשון את ההזעה השנייה, אז זה מחלוקת בראשונים. לכתחילה יש להקפיד על העניין הזה של 4 ימים, לא פחות ולא יותר, ולכן צריך לתכנן את זה בהתאם. זאת אומרת, כאשר אדם נגיד, בא לתחנת התארות להזעה ראשונה, הוא צריך לוודא, כשהוא מזמין תור להתאר, לוודא שגם 4 ימים אחר כך יהיה לו תור בתחנה, כן? אם הוא יפסיד את התור הבא, אם לא יהיה לו תור, אז זה, בפשטות זה הורס, מבטל את התועלת בהזעה הקודמת. יפה. בגלל זה יצא שבימי שלישי אין הזעה, כי לא הזעת שלישי, כי לא תוכל לעזות שביעי בשבת, ולא הזעת שביעי, כי לא הזעת בשבת הקודמת, הזעת שלישי. אז יש פה משהו מעניין. פרה אדומה מצוותה לכתחילה ביום רביעי, כך אומרת הגמרא. זאת אומרת, אפשר לעשות פה חידה. איזה מצווה מתקיימת שמתקיימת בימות החול, מתקיימת רק ביום רביעי. ואיזה מצווה שמתקיימת רק בימות החול, לא מתקיימת, מתקיימת בכל ימות החול חוץ ביום שלישי. אז התשובה היא פרה אדומה רק ביום רביעי, כדי שהכהן שמזה לקראתה יוכל לעזות יותר הזעות, לא משנה כאן החשבון, אנחנו לא עוסקים עכשיו בלכות עשיית הפרה, וההזעה בכל ימות החול חוץ ביום שלישי. לגבי, אחרי ההזעה באה תבילה במקווה, יש דעה בראשונים שנדרשת תבילה נוספת לפני כל אחת משתי ההזעות כהכנה להזעה, אבל פשטות הדברים שלא כך, אלא יש בו רק שתי הזעות וטבילה אחריה. מתי זמן, בשעות היום, מזריחת השמש עד שקיעתה, זה הזמן שבו אפשר להזות. טבילה במקווה יכולה להיות גם בלילה שאחרי זה, או גם כעבור כמה ימים, זה לא משנה. מי ראוי להזות? ובכן, התורה בפרשת השבוע מדברת על הכהן בתהליך עשיית הפרה, אבל בשלב הטיפול באפר ועלה, ואסף איש טהור את אפר הפרה וכולי, ואז ולקח אזוב וטבל במים, איש טהור, התורה לא אומרת כאן הכהן, כל יהודי כשר להיות מאוספי האפר, ואחרי זה המטפלים בו והמזים. אמנם רואים בחזל, יש כמה ראיות שבפועל, בדרך כלל הכהנים הם היו אלה שמזים. כתוב שהאפר הפרה היה מתחלק לשלושה חלקים, אחד החלקים הוא לכל המשמרות, כלומר משמרות הכהונה
כל אחד מקומה היו אחראים על תחזוקת האפר, ומן הסתם גם שימוש בו, יש גמרא ברכות, כולם מכירים במעשה רבן גמליאל ורבי יהושע, מזה בין מזה יזה, כלומר, היה מקובל שהכהנים הם מזים, כנראה בגלל שהם היו יותר מיומנים בשמירת הטהרה, כי באמת כדי להיות מזה, צריך איזה קורס מיוחד בשמירת הטהרה בהקפדות שחזל הקפידו, ניגע בהמשך בחלק מהן, יש הרבה פרטים שצריך לשמור, כדי, פרטים שגם חלק התורה החמירה בצורת השמירה על מי החטאת והאפר, וחלק חכמים הוסיפו הרבה סייגים איך לשמור את האפר ואת המים בטהרה. מה? כן, כתוב בתורה, ואסף איש טהור. כן, אז אם הוא טמא, אז הוא לא ראוי לזה. טוב, כן. בהלכה לא חילקו האם בפועל לבדוק אם יש התכנות כעת לעשות, כן? אמירה עקרונית היא שהפרה ראויה בחולת, כן? למעשה אנחנו צריכים, לגבי כהן, באמת, טוב, זו סוגיה שלא ניכנס עליה עכשיו, שצריך לוודא שהכהן מלידתו לא נטמע, זה ודאי בעשיית הפרה הראשונה נצטרך למצוא כהן כזה. לגבי המזים או המטפלים באפר, יש פתרון אחר, מכיוון שגם ישראלים שאינם כהנים קשרים לזה, יהיה אפשר לקחת גרים שהתגיירו זה מקרוב, והם גוי לא מקבל טומאה, אז אם הרגע שהוא נתגייר גיור כהלכה, אנחנו יודעים שהוא לא נטמע, אז הוא יכול לטפל באפר ולעזות, עד שיצטברו כבר מספיק ישראלים טהורים, שיוכלו להחליף אותם בתור מזים. לגבי שכר העבודה, אז את צריכה להיות בהתנדבות, חוץ מהחזר הוצאות, אלא אם כן זה מישהו שזה מלאכתו הקבועה, הציבור מינה אותו לעסוק בזה, וזה מקביל להלכה לגבי דיינים, כתוב מי שנוטל שכר לדון, אז דיניו בטלים, להעיד עדותו בטלה, אבל אם זה מישהו התמנה מטעם הציבור, שזה מלאכתו הקבועה בצורה שלא מאפשרת לו תעסוקה משמעותית אחרת לפרנסתו, אז מותר לקחת מזכורת. לגבי ההזעה, אסור לקחת שכר. לגבי שלבים מקדימים של הכנות מילוי המים החיים מהמעיין, ההובלה, זה מותר לקחת שכר. רק על ההזעה עצמה היא מצווה שצריכה להיעשות בהתנדבות. איפה מתבצעת ההזעה? עשיית הפרה זה מול מקום המקדש, ההזעה כשרה בכל מקום טהור, בארץ, לא בחוץ לארץ, מפני תומת ארץ העמים. פה יש מקום להתלבט, מבחינה מעשית, איפה כדאי שההזעה תתבצע. אפשר לחשוב על זה שיוקצו מקומות מיוחדים להזעה, המזה יבוא, יעמוד שם במשרד שלו, של בלשכה להזעה, וכל התמיעים יבואו אליו, לקבל את ההזעה. אפשר לחשוב על אפשרות אחרת, שהמזה ילך מבית לבית, כל מי שרוצה להתאר ויעזה עליו. עקרונית, שתי אפשרויות יכולות להיות, אבל במכנה מעשית, יש כאן כמה שיקולים שצריך לקחת בחשבון. אם הוא נטמע בארץ העמים? הוא פטור מקומן חטאת, כן. על כניסה, על ביאת המקדש, כן. מה? לא. בסדר. תודה, לא דייקתי בתשובה. כן, לא כתוב שזה פסול, ההזעה הזו בשבת. לגבי ארץ העמים, זה כן, זה פסול מדרבנן. אז אני חוזר לשאלה, איפה כדאי למקם את ההזעה? אז יש כאן
הלכה אחת של חרב ככלל, שעל פי דעה שקיימת בכמה ראשונים, כלי או כלי מתכת לפחות שנטמע ממת, הוא מטמא גם באוהל. על פי הדעה הזו, ההזעה של כלים צריכה להיות בשטח פתוח. כן, אם, לא משנה אם זה יהיה, כן, אם זה יהיה במקום תחת קורת גג, אז מרגע שהחפץ המתכתי, הטמא, נכנס למתחם, הוא כבר פוסל, מטמא באוהל את מי החטאת ואת האדם המזה. אז הדעה הזו, יש הרבה מה לדון בה. הרמב״ם, הרמב״ן על התורה בפרשתנו, נוקטים שהכלי המדובר שנטמא באמת מטמא רק במגע או גם במסע, לא באוהל. יש איזה ראיות רבות ואין כאן המקום. מבחינה זו, אם כן להלכה, אני חושב יותר נכון לומר, אפשר לעזות גם במקום מקורה, וזה לא מפריע. השיקול אחר ש... מה? אחד יתאמה את השני, בסדר, זה עוד, כן, נכון, סיפור מורכב. עכשיו, יש עוד דין שצריך לקחת בחשבון, אחד מדאורייתא ואחד מדרבנן. מדאורייתא דין מקום טהור. התורה אומרת, ואסף איש טהור את האפר, בא ונלך מחוץ למחנה במקום טהור, הנחת האפר וכן מי החטאת צריכה להיות על בסיס טהור. זאת אומרת, מה זה נקרא מקום טהור? א', שאין במקום משהו שמטמא באוהל, זה בעצם דבר פשוט, החילוש הוא שגם אם זה מוקף תמיד פתיל, זה לא מועיל, למרות שמגן מטומאת מת, אבל זה לא מועיל לאפר ומי חטאת. שתיים, שהבסיס עליו בניחים, אסור שיהיה איזה משהו טמא, חפץ טמא בבסיס. דוגמה יכול להיות מצב כזה, תדעו לעצמכם, שמניחים את הקד עם מי החטאת על איזה... עכשיו, לפני שהמזה יגיע למקום, שטפו את הרצפה כאן עם איזה מים טמאים, עכשיו מניחים את זה את הקד בעוד הרצפה הרטובה, אז הקד הזה נפסל, כי הוא על דבר טמא. אפילו אם זה יהיה קד חרס שלא נטמא מגבו, או כלי אבן, כלי פלסטיק שלא נקבל טומאה, כיוון שהוא נמצא על דבר טמא, זה פוסל אותו. דווקא מי חטאת ואפר חטאת, כן. כן, עכשיו, חוץ מזה מדרבנן יש עוד הלכה, שכל דבר, גם אם הוא טהור במובנים רגילים, על עניין אכילת תרומה, קורבנות, אם לא תיארו אותו במיוחד לצורך פרה אדומה, מה שנקרא לשם חטאת, הוא בגדר טמא. ולעניין זה, אנחנו רגילים בדרך כלל בתרומות שיש דירוג, אב תרומה, ראשון לתרומה, שני, פה כל אדם וכלי מטמאים אחד את השני כשרשרת לשון המשנה, אפילו אין 100, מעבירים טומאה מאחד לשני. המשמעות היא, לדוגמה, שאם למשל אתה בא לאיזה בית לעזות ואתה דורך שם על איזה שטיח, והשטיח הזה נגיד שהוא טהור, לא ביקשו ממך לעזות על השטיח, אתה דורך על השטיח בדרך אל העזה, אבל השטיח שהוא מקבל טומאה, והוא טהור, אבל מכיוון שלא תבילו את השטיח הזה לשם חטאת, הוא בגדר אב טומאה, הוא בגדר כמו טמאת לגבי חטאת, מטמא לך את הנעליים, הנעליים את הגרביים, הגרביים אותך, ואתה את האפר, ובעצם את מי החטאת, יש פה, השרשרת הזו, היא לא נגמרת. זאת אומרת, בעצם מי שהולך לעזות, לעזות מי חטאת, צריך להיזהר מכל נגיעה בכל אדם או חפץ שלא טוהר לחטאת. זה סיפור מאוד מאוד מורכב. אפשר לחשוב לדוגמה, נגיד פתחת דלת של הבית והיה תלוי על הדלת איזה קולה עם מעיל שהוא טהור, אבל לא תיארו אותו לחטאת, אז הוא בגדר מדרס לעניין זה ולחטאת, ועכשיו
הוא טימא את האיש שפתח את הדלת, אותו טהור לחטאת. כן, זאת אומרת בעצם, אני חושב שהיה רצוי ביותר מבחינה זו, שבאופן פרקטי, ביצוע העזה יהיה בסביבת המקווה, נגיד שבמקווה יהיה חדר הזעה, ואחרי שהאדם טבל במקווה בשביל להזות, כן? ואת כל כליו, בגדיו, תיאר לשם חטאת, עכשיו הוא נמצא בסביבה שסטרילית, מכלל זו שאין בה כלים טמאים אחרים, חוץ מאלה שעכשיו צריך, מביאים לו להזות, עליהם יהיה זה, וצריך שהסביבה תהיה מאוד מוקפדת. מצד שני, אם נגיד עלינו אדם נפטר בבית, עכשיו יש בבית מאות ואלפי חפצים שצריך להזות עליהם, כן? אז יהיה נוח שהמזה יבוא אל הבית ויזה חפץ חפץ. מה? נכון, אז זה בשביעי. בשביעי, אז ממילא צריך להטביל, אז יביאו את זה למקווה, לחדר ההזעה של יד המקווה, ואז אחרי ההזעה יטבילו במקווה הסמוך. אבל בשלישי, שזה ההזעה בלי טבילה, יהיה יותר נוח שהמזה יבוא הביתה. אז זה אופציות שצריך, אפשר להתארגן כך או אחרת, עקרונית הכל אפשרי. אבל צריך להבין את המשמעויות, כי מבחינת המזה להיכנס לסביבה שלא הותאמה במיוחד לזה, זה סיפור מאוד קשה ורב הסיכוי שיהיה פה איזה פספוס. כאמור, כל נגיעה באדם או חפץ שלא טוהר במיוחד לשם חטאת, מתאמת את את האדם, את בגדיו, את האדם המזה, את בגדיו, את מה שהוא מזה. מבחינת האדם שמוזה, שעכשיו עומד בתור, הוא כבר, הוא תומם אלה, זה לא, אם הוא נגע בדברים לפני ההזעה, זה לא משנה. לא, אני מדבר מעבר לדיני אוהל. מעבר לדיני אוהל. אמרתי, אוהל זה דעות בראשונים, ויש סיבות טובות לפסוק שאין תומת אוהל משהו לא עמת עצמו. שבכלים לא יוצרים תומת אוהל. אני מדבר ברמת מה שכן נפסק להלכה באין חולק. התקרה לא משנה פה. בסדר. בסדר. זה מכניס לי שוב לאיזה פינה בנושא של חרב ארוג כחלל, האם מותר לו גם לגוע בחפצי מתכת שנטמעו באמת. בהנחה שאנחנו נוקטים, וזו סוגיה ארוכה, שכלי מתכת שנטמע באמת, הוא לא מטמע עכשיו תומת שיבה, אז אדם, הדעה הפשוטה היא ככה, אז באמת יוצא שאדם שאיזה בשלישי, עכשיו מותר לו לגוע בכל חפץ שהוא, זה לא משנה. בסדר? הוא עדיין תמה. אבל זה לא יצריך לדחות את ההזעה הבאה. כן? הם יהיו אב התומה, אבל הוא נעשה הראשון. ומלא, כבר שהוא תממת, אז מלא לא חל עליו כלום. זה לא משמעותי. הלאה. לגבי האזוב. כן, התורה מזכירה את האזוב פעמיים, בקשה של פרה אדומה, פעם אחת בהשלכה אל השריפה, יחד עם עץ הארז ובשנית הלט, פעם שנייה בהזעה, וזה אזוב בלבד. כן, לא צריך להכניס ארז ותולעת שני למי החטאת להזעה, רק אזוב. יש אמנם מי מהאחרונים שכתב פלא שצריך גם להכניס את הארז ותולעת שני למים, אבל הפשטות... יש איזה ראיות רבות שלא כך. מה זה האזוב? זה מה שנקרא היום זעתר, בשמו העברי אזוב מצוי. לא אכנס לראיות לזיהוי הזה. איזה שלב בצמח הוא מועיל לעניין? מדובר על אזוב בוגר יחסית,
שכל פרחיו כבר נפתחו. אנחנו עכשיו פחות או יותר בעונה הזו, בדרך כלל בחודש אייר, סיוון, מתחילה הפריחה של האזוב, כלומר שיש לו פרחים לבנים בקצוות העליונים של הענפים, וזה נמשך כחודשיים, שלושה הפריחה. מי שילך היום לשדות, איפה שמצויים האזובים המצויים, זה הזמן, גם הריח שלו בתקופה הזו יותר חזק. בשלב הזה שהפרחים פורחים, אז הוא נהיה אזוב מספיק בוגר, שראוי להזעה, והפשטות שגם אחרי זה, גם ככה שהם נשרו, הוא עדיין ראוי להזעה, זאת אומרת, הוא עדיין נשאר מחובר ל... זאת אומרת, אזוב שנגיד, שלא כתפו אותו, כן? אז הוא באופן טבעי עובר איזה תהליך של איזה חודשיים, שלושה, שלושה הפרחים, אחרי זה הם נושרים, ויש תחלופה, כן? בסתיו זה כבר אין עליו פרחים. בחורף, באביב הבא הוא יחליף, הוא מתבגר והגזע שלו נהיה יותר קשיח, מעוצה, והוא מצמיח חלקים חדשים, וחוזר חלילה כדרכו של צמח. אז כמובן, לתאנת של הפרחים, אין פירושו שבחורף אין לנו אזובים, כן? גם כשעם ישראל נאמר להם בחודש ניסן, שבמצרים, שיקחו, לקחתם אגודת אזוב, כן? בדרך הטבע, כשזה נאמר להם, עוד לא היו פרחים לבנים על האזוב, אז הכוונה לקחת אזובים בוגרים. אזוב שכבר עבר פעם את התהליך הזה, הוא נקרא כבר אזוב, אזוב בוגר. מה זה? אפשר גם חצי שנה. אני חושב שאפשר גם חצי שנה. כן? אזוב שאתה רואה אותו עם עץ קשיח, עם גזע קשיח, תראו, יש לאזוב, תלוי בגילו, אבל כשהוא עבר את גיל שנה, יש לו כבר איזה גזע יותר קשיח כזה שצריך לשבור כבר, זה אי אפשר ככה לקפל סתם, כן? ויש את החלקים היותר רכים, מה שנקרא יותר אסבוני, לא מעוצה, שהם חדשים יחסית, כן? אלה שבני כמה חודשים זה חלקים אסבוניים, אלה שכבר בני שנה, שנתיים ומעלה, זה החלקים המעוצים, הקשיחים, כן? אז כשאתה מגיע לשיח כזה, שאתה רואה שיש לו איזה גזע יחסית קשיח, שצריך כבר, זה לא גזע כזה עבה, זה עניין של עובי קוטר של חצי סנטימטר, לא יותר. אבל עדיין, אם זה משהו כזה שכבר צריך לשבור, כן? זה כבר זרדים, לא עשבים, אז זה כבר סימן לאזוב הבוגר והוא כשר. לא, לא צריך להוריד את החלק האסבוני. להפך, ההזעה היא בחלק האסבוני, כן? רק שהאזוב צריך להיות בצורתו הבוגרת, השלמה, זה עם הכלח, שזה החלק המעוצה, והגבעול, שזה החלק האסבוני. לוקחים שלושה ענפים, לכתחילה, שיש בהם את החלק המעוצה, הכלח והחלק האסבוני, את הגבעול. לכתחילה צריך לאגוד את זה. יש אגב גזירה שווה לארבעת המינים. ואז מטבילים את האזוב, ולקח אזוב וטבל במים איש טהור. המים שצריכים להיות בכלי, הכלי יכול להיות גם כלי שמקבל טומאה, אבל טוהר כמובן. תואר לשם שימוש מי חטאת, או גם כלי שלא מקבל תומה, זה יותר נוח, כלי אבן, כלי פלסטיק בימינו. ההזעה צריכה להיות מהחלק האסבוני. זאת אומרת, אחרי שהכנסנו את הגבעול לתוך המים ומתיזים על התמה, הטיפה שמתארת היא טיפה שמגיעה מהגבעול, מהחלק האסבוני, לא מהחלק, מהגזע שאתה מחזיק ביד. אז עדיף שהטבילה תהיה לא עמוקה. כן? גם שלא לבזבז הרבה מים, מי חטאת, וגם כדי שלא יהיה לך תעופה של טיפה מהגזע הקשוח שהיא לא מתארת, אדם יכול לפגע בו טיפה, יש לך פה 20 אנשים באו להתאר, אתה מזה, ואדם חטף טיפה במצח, סימן עצמו וי שהוא ניתר, והוא לא יודע שאת הטיפה הזו זה אף לא מהגזע, כן? אז צריך לוודא שהטיפות תהיינה בחלק האסבוני, הקשר להזעה. לכתחילה עם הכלח. כן.
אבל לכתחילה צריך שלושה. לא משנה. יכול להיות בחוט, במשיכה, מוזכר כמה... לגבי הברכה, לא מפורש לנו לגמרי בחז"ל העניין של הברכה על ההזעה, אבל יש לזה רמז, יש ירושלמי ברכות, שיש שם לפחות לפי חלק מהגרסאות, מוזכר שם שיש ברכה על ההזעה, הנוסח לא מופיע, מסתבר שהנוסח הוא אשר קיטלנו אותה וציוונו להזות מי חטאת. פה צריך להעיר כמה הערות על הנוסח הזה. א', אשר לא אשר קיטלנו קדושתו של אהרון, כי זה לא מצווה לכהנים כאמור. המצווה להזות או על הזעת, יש לנו ברכות בעל, יש ברכות בלז, סוגיה ידועה במסכת פסחים, על ביעור חמץ, לבאר חמץ. כאן המסתבר יותר שהנוסח על הזעת ולא, סליחה, להזות ולא על הזעת, מפני שיש הבחנה בחלק מהראשונים, אם זה מצווה שמוטלת עליך אישית, אז זה להזות. אם זה משהו שאפשר על ידי שליח, על הזעת. כאן, לכאורה אפשר על ידי שליח, אבל לא. אם זה מצווה שאני מחויב ואני שולח מישהו במקומי, זה על ידי שליח, זה תקרא על הזעת. אבל כאן השליח מחויב כמוני, אז לכן הברכה הנכונה היא להזות. ככה כתב רב חיים קניבסקי זצ"ל בספר נחל איתן על הלכות עגלה ערופה, לא לגבי הנושא הזה, אבל לגבי עשיית הפרה, העגלה הערופה, שהזכיר קודם הרב הבר את הקשרים בינה לבין הפרה האדומה, אז בין השאר הוא דן על נוסח הברכות בכל מיני מצוות שחז"ל לא פרשו לנו את הנוסח, ומגיע למסקנה הזו שבמצווה, זאת בעצם זה בנוי לתוספתא בברכות, שאומרת שכהן שמקריב קורבנות מקדש, מברך להקריב זבחים או להקריב מנחות, לא על הקרבת. למה להקריב? אתה מצווה בזה אישית? אני לא מצווה בזה יותר מאשר פחות מכהן אחר, כן? אז לכן הברכה היא ל... אז בעצם יוצא שכל יהודי... מה? יפה, על מי המצווה? או. יפה, טוב, פה עוד שאלה. מי יברך? האם יברך על מזה או המוזה? על מי המצווה? אפשר להגיד, על מי המצווה? לכאורה אפשר להגיד, המצווה על המוזה להיטהר. רק הוא לא יכול לעשות את זה בעצמו, כי הוא טמא, אז הוא צריך לבקש ממישהו שיעזור לו ויזיע עליו. לכאורה עיקר המצווה עליו. מצד שני, מי שפה עושה את המעשה העיקרי זה המזה. דוגמה שיש לנו לזה בהלכה, זה ברית מילה. טוב, אז מהתינוק אי אפשר לצפות שהוא יברך בעצמו, אבל נגיד מילה של מבוגרים, כן? מילה של מבוגרים, מי המצווה? המצווה העיקרי זה האריאל שעכשיו נימול. המועל רק עוזר לו. הוא רק בא מדין ערבות, כן? אבל אף לפחד מקובל, זאת אומרת, מי עושה המעשה העיקרי? המועל. הנימול משתף פעולה, עוזר, אבל עושה המעשה העיקרי זה המועל, והפסיקה המקובלת בדבר הזה שהמועל הוא זה שמברך, ככה נראה בראשונים. לכן גם פה, המזה, הוא יברך את זה עוד ראייה, כתוב בתוספתא שאפשר להזות על האדם בן ער בן ישן. כן? אתה בא ככה לפנימיה בישיבה, בשנת צהריים, לא בלילה, כי לא מזים בלילה, אבל בשנת צהריים, עובר ככה במיטה, מזה על האנשים, כן? לא כתוב שצריך להעיר אותם לפני כן, בשביל שיברכו. אתה תברך, אז זהו. מה? כי שם באמת זה חיוב על האדם ואתה רק שליח שלו. כאן, מה זה? נכון, כשהוא מעל בעצמו, כן, כשהוא עושה בעצמו את חובתו, כן. נכון. רגע, אז מה כאן החשבון? זאת אומרת, כאן יצא כך. מה? נכון, כאן, טוב, אתה יודע מה, אני צריך לחשבן טוב את העניין, ייתכן שיש לי פה איזה... זה לא שיקול, יש איזה...
אה? זה כתב, יש בריטווה בחולין, זה קוף, זין, על נטילת ידיים, שמי שנטל ידיו בשביל לאכול, ואחרי זה התחרט ולא אכל, זה לא נקרא בכלל לבטלה. אתה נטלת בשביל לתאר את הידיים להיות מוכנות לאכילה, כן? לא סתם עכשיו לתאר ידיים בלי קשר. אתה נטלת לידיים בשביל להתכונן לאכילה. אחרי זה לא אכלת. דוגמה, אתה עכשיו נגיד תובל לעלות להר הבית, פתאום באת לעלות להר הבית, אתה רואה שם תור ארוך, לא נכנסת להיכנס, המשטרה שימשה לך את התוכניות, כן? להפך את הברכה שלך בטבילה לברכה לבטלה? הפשטות שלו. יש בה... מה? לא יודע איך זה... כן, מכיר את הדעה הזו, לא יודע איך זה מסתדר עם הריטווה הזה. יש גם בשו"ת תפארת צבי של רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא טוען שתושבי ירושלים, הוא כתב לפני למעלה 100 שנה, בזמן השלטון העות'מאני, והוא אומר שהוא לא מבין למה תושבי ירושלים לא מברכים כשהם טובלים במקווה. הרי הם עכשיו זה מכשיר אותם לעלות להר הבית. אז שיברכו. נכון שאתם לא מתכוננים לעלות להר הבית, אבל מספיק זה מכשיר אותם, שכבר יברכו. ככה... אה? מה? לא. למעשה לא מקובל ככה, כמו שהוא אומר, שאם אתה ממש אפילו לא מתכנן, כן? אז בכל זאת תברך. זה לא. אבל אם אתה לפחות, אתה כן תכננת, ואחרי זה התפקשש לך, אז קיימת את המצווה, אתה קיימת את המצווה להתאר לקראת הדבר. אחרי זה לא הסתיים אינת. מה אתה אומר שנברך רק על ההזעה השנייה, הזעה השביעי? מה? טוב. לא, אני אומר שזה בשתיהם, אבל... מה? כן, זה שני... התורה ציפתה אותך סדרת מעשים. סדרת מעשים בשביל להתאר, שלושה מעשי מצווה. אם לא היה לך הסך הדעת ביניהם, אז תיאורטית, נגיד, אם שתי הצעות היו צמודות, בלי הסך הדעת, אז בסדר, אז כמו שאתה קובע שתי מצוות אחת אחרי השנייה, אתה מברך פעם אחת. אבל פה התורה ציפתה אותך לאיזה מעשה, אתה עושה אותו בהפרש זמן עם הסך הדעת, אז לכאורה ששניהם ראויים לברכה. אני מודה שיש פה נקודה ש... אתה יודע מה, הרבה שואה, שלח לי על זה, תזכור את זה במייל, לחשבל. מה? טוב, נדבר עוד. הלאה. מה האופן שבו ההזעה מתארת? הזעה טובה זה א', אפילו טיפה אחת. יש בה בהלכה הבחנה בין, לגבי רציבות מינימלית, בין תופח ותופח למעט להתפיח. פה נראה שאפילו תופח. כלומר, אם יזו לך על הכף היד, ועכשיו מי שמניח את האצבע, אתה מניח את האצבע ואתה מרגיש פה איזה לחלוחית, זה כבר מספיק, אפילו איזה ניצוץ של מים, אבל הוא צריך לגוע בגוף האדם, כולל שיער הראש או הזקן, כך כתוב בתוספת, מזים על האדם ועל חיבוריו, כלומר גם על שיערות, ציפורניים. כמובן, הזעה על הבגד היא לא מספיקה לתאר את את האדם, אלא על גוף האדם בכל מקום שהוא, חוץ מאשר איזה עבר פנימי, אם מישהו פתח את הפה וזה נכנס לו לגרון, זה לא מספיק. האדם
בסדר, אם הוא בא לתאר את הבגדים, אז כל אחד הם צריכים להיות גלוי, קטע ממנו, נכון? עכשיו, בהזעה אסור שהאזוב ייגע באדם או בחפץ הניתר, כי אז זה מטמא את המים שעל האזוב, ואם האזוב הזה, האזוב עצמו גם כן, האם האזוב עצמו מקבל תומה או לא, תלוי, אם כתפו אותו לצורך אכילה, אז הוא גם מקבל תומת אוכלין, והוא גם מוכשר לתומה בזה שהוא הורטב בטבילה במי החטאת, כן? ואז יוצא שאם הוא נגע באיזה חפץ או טהור, אז הוא הלך, כן? אם האזוב לא נקטף לאכילה, אז הוא... לכאורה, יש בעצם מחלוקת תנאים, מה דינו כשהוא נקטף למצווה, אבל אני חושב שהאזוב, אז תמיד בימינו, בימינו זה גם צמח מוגן, קצת סיפור יהיה צריך לגדל אזובים במיוחד, גדלו אותם במיוחד למצווה, לקטיף למצווה, אז לא מיודעים לאכילה, לא מקבלים דומה. עדיין המים הללו שנגעו נטמעו, בעצם יוצא שאם האזוב נגע בחפץ, אז צריך יהיה לייבש או לתלוש את החלק שנגע בכלי הטמא. זה נכנס כבר לאיזה פינה של חילוקי דעות. העיקר זה מה כתפו, אבל אם הסתמיות של הגידול היא לאכילה, אז גם אם אתה כתבת למצווה, אז זה עדיין... מה? מה זה? כן, מה שגדל בר הוא צמח מוגן, אז יהיה צריך לגדל במיוחד. טוב. אולי נצטרך חמה מסחרית בשביל העזה. מה? טוב, בסדר, לא מכיר את חוקי ההגנה על הצומח להחליט איפה עובר הקו. נכון. לא, כי המים, אם הוא לא מקבל תומה, עדיין המים שעליו נטמעו. אז את זה צריך לתלוש. טוב, אחרי כל... לעזה? המוזה לא צריך כוונה, המזה ודאי חייב כוונה. המוזה לא צריך. זה כתוב גם בגמרא וחולין, שהאם אדם הלך בגשר מעל הנהר, פתאום נפל מהגשר, טבל בנהר, הוא טהור. טהור לחולין, לא לתרומה, כן? עכשיו, מכל טבילה של האזוב במי החטאת, אפשר לעזות מספר פעמים, כל עוד נשאר טיפות, זה בסדר. מה שכן, מבחינה מעשית, יש כאן, כשמתכננים את ה... כמה פרות אדומות אנחנו צריכים? לכמה יכולה להספיק פרה אחת? כן? יש לנו פה, ברוך השם, מיליוני יהודים שעומדים בתור להתאר, וכל אחד גם עם איזה כמה חפצים. כאן צריך פה כמה מיליוני הזעות. זה מאוד תלוי בתכנון של בהתארגנות המעשית בדברים הללו. לפי מה שפשטות דברי חז"ל, המשנה אומרת מסכת פרה, שיש לנו את הפרה שעשה אלעזר, כמו שכתוב בתורה בפרשת שבוע, והשנייה עשה עזרא. יש אמנם דעה שהיו עוד פרות בין לבין שלא התפרסמו ולכן לא נכתבו, אבל הדעה יותר מקובלת, ההבנה יותר מקובלת במפרשים, שבעצם עזרא בתחילת בית... יפה. עכשיו, אבל, צריך לדייק כמה עצים אפשר להוסיף. עקרונית אין הגבלה, אפשר להוסיף כמה עצים שרוצים. אבל כאשר כבר הפרה עצמה כבר כולה נשרפה, אז אי אפשר להוסיף עצים. כל עוד נשאר מבשר הפרה, זה יכול לקחת
לפי איזה תרגול שעשינו, אנחנו לקחת איזה 9 שעות, הפרה, זה באמת לשרוף פרה, בניגוד לקורבנות במקדש, שיש להם הפשט וניתוח, מפשיטים את האור ומנתחים לחלקים, ואז ההקטרה למזבח היא יחסית מהירה, גם זה צריך לעשות חשבונות ותרגולים, איך המזבח יעמוד בעומס המערכה הגדולה וכל הקורבנות של עם ישראל, אבל הפרה האדומה, פרה גדולה, שלמה, בלי הפשט וניתוח, זה לוקח שעות רבות עד שהיא נשרפת. לכל אותם שעות אפשר להוסיף עוד ועוד עצים. מכלל מעשית צריך בערך 5 קילו עצים כדי לשרוף מול כל קילו בשר. נגיד פרה של 800 קילו צריך 4 טון עצים. כן, אתה יכול יותר, אתה יכול יותר. עכשיו מהפרה עצמה, צריך לדעת, אחוז קטן מאוד מהאפר יהיה מהפרה עצמה. זה חומר אורגני, זה אחוזים בודדים, בסביבות 5% ומטה מהפרה עצמה יישאר. והרוב, גם העצים, יישארו בממוצע, זה תלוי בסוג העץ, בערך 5%, כתוב מכל עץ. וכתוב שהיו מוסיפים גם אזוב ואזוביון כדי לרבות את האפר. האזוב והאזוביון, הם מוסיפים כמות גדולה, זאת אומרת, אחוז גדול יותר מהם נשאר כאפר, מהאזוב 8%, מהאזוביון לפי אזוביון כבר 16%, לפי איזה תרגול שניסינו יחד עם פרופסור זוהר אמר, הוא מדד את הדברים הללו במדויק, פרסם את זה בתחומין. ובאופן עקרוני, אז נגיד, הבאנו 5 טון, 10 טון עצים, נשאר לנו מזה 5%, 500 קילו אפר. עכשיו, מה עושים עם זה הלאה? יש, צריך למלא כלי במים חיים מהמעיין. אין הגבלה לגודל הכלי, אבל צריך עוד כלי, כלי נייד, לא בריכת שחייה. כן? אז נגיד כלי, לוקחים מה שמקובל בחז"ל, כתוב שוקת, שזה באמת משהו כמו 100-200 ליטר יכול להיות, ושוקת לשתייה של בהמות, זה מה שמקובל לנצל את זה לקידוש המים. אז נגיד ניקח מיכלים כאלה של 100-200 ליטר, לוקחים קצת אפר, כמות האפר, אה? כן. נכון, אפשר גם מיכלית דלק, אם רק תתאר אותה לחטאת. אה? יכול להיות. כן. ואז לוקחים קצת אפר, אין הגדרה של אחוז מסוים, יחס כמותי מסוים בין האפר למים. צריך שיהיה אפר כדי שיראה על פני המים קצת כזה, איזה בערך רבע מקמצוץ טבק, מספיק שנתפס ככה בין האצבעות, מספיק בשביל לקדש את כל המים. אין צורך שבמים שמזים על הטמא יהיה אפר. בעצם